זה כמו שבן אדם עוצר באמצע הדרך, הוא לא יודע מי נתקע עם המשולש, והוא רוצה להיות יהודי טוב, והוא בא, מחלץ מישהי מבוגרת, אף אחד לא יודע מבוגרת, אבל רואים גב של אישה עם שיער בלונד, אישה בת 80, מהגב שלה יודעים בת כמה איך היא נראית, זאת אין לה שיניים. כן, עכשיו כן, אתה יודע, בן אדם רואה את האחורה שלה, בלונד, היא צבעה אתמול מלבן לצהוב. נכנסת לאוטו, בקושי הולכת, שתי צעדים לאוטו, מתפרקת באוטו, בקושי יושבת. עכשיו ההוא שעבר, ראה אותך, מכניס, אומר לאישה כאילו, אחרי שחילצת אותם, עזרת לה באמצע הכביש. עכשיו רואים בלונדה נכנסת, לא רואים בת כמה, לא היו שם שתי דקות לפני. רואים אותך נכנס לאוטו מבסוט, אתה מבסוט אומר לשם איזה מצווה עשיתי. וזה שראה אותך, עשה את מה שעשית, מה אומר? אלה שובב, אלה באמצע הכביש, לא יכל למצוא מקום אחר. למה? כמו שאמר אתמול זורי, כן, קו זכות. כי אנחנו לא דנים לקו זכות, ופה אומרת הגמרא מעין רעה, מקינה, מסינה, מדברים על בן אדם כדי לפרק אותו, לשבור אותו, להוריד אותו, להרוס לו. זה כמו שאני מספר בהרבה שיעורים שלי. היה מלמד אחד בבית ספר, זה הגיע לרב קניאבסקי, השאלה הזאת. היה מלמד אחד בבית ספר שאמר לבחור, ילד צעיר, בן 11, ילד. אמר לו, נמאס לי מההתנהגות שלך, אני כבר לא יכול לסבול אותך. אני מבקש לך כבר 4 פעמים, תביא את אבא. תביא את אבא. אז אומר לו, לא מביא את אבא. אמר לו, חצוף שכמוך, תביא את אבא. אמר לו, לא, אין אבא. אמר לו, אין אבא, אני אביא את אבא שלך. הוא מצלצל לאבא שלו, אבא שלו לא זמין. במשך חודשיים אתה תביא את אבא, תעמוד בפינה, אין אבא, תעמוד בחוצפן, תביא את אבא, תביא את אבא. אני אראה לך אבא שלך, אני אדאג שאבא שלך יעניש אותך, אני אדאג שאבא שלך, אני אדאג שאבא שלך, אני אבא, אבא, חודשיים אבא. יום אחד עובר המלמד, המנהל של התלמוד תורה, והוא שומע אותו, אומר לו, תביא את אבא. הוא אומר לו, תפסיק להגיד אבא. המנהל מסתכל לתוך הכיתה, רואה את המלמד, אומר לו, תביא את אבא, אבא, אבא. אומר לו, די להגיד אבא. המנהל נחרד, אמר למלמד, בוא לפה. אמר לו, מה? אמר לו, אל תזכיר לו את אבא שלו יותר, שמעת? אמר לו, למה? אמר לו, כמה זמן אתה מזכיר לו את אבא שלו? אומר לו, כבר חודשיים אני אומר לו, תביא את אבא. הוא חצוף, הוא לא מביא את אבא, כי הוא מפחד מאבא שלו. אומר לו, הוא לא מפחד מאבא שלו. הילד הזה, חודשיים לפני שהתחלת לדבר על אבא שלו, איבד את אבא שלו. אין לו אבא. תפסיק להגיד אבא. זה כמו ילד שאוהב את המלמד שלו, את המורה שלו. המורה שלו נכנס לשיעור, באיחור של 15 דקות, זה עושה לו ככה. המלמד אומר לו, תעמוד בפינה, יא חצוף. על 15 דקות איחור אתה עושה לי, מי אתה בכלל? תעמוד בפינה, אדם, אהבתי אותך כמו... תעמוד בפינה! ותכתוב! הרי נידן את כל האדם לקו זכות! 400 פעם. איפה הקו זכות הזה שאיררתי? אתה עושה לי ככה עם השעון? אל תדבר! תן לה... תכתוב. ההוא המורה נדלק עוד יותר עם השעות שהוא ראה אותו כותב, אמר לו, עוצר, תביא גם את אבא ואמא. אבא ואמא מגיעים אחרי 3 שעות, אז הוא אומר, אני רוצה להגיד לכם שהבן שלכם בייש אותי לעיני כל הכיתה, ולא דן אותי לקו זכות. זה בן תורה זה? אז אמא אומרת, הילד הזה מת עליך, למה אתה ככה מדבר עליו? מה הוא עשה? הוא אומר, אני איחרתי ב16 דקות, כי הייתה לי קצת בעיה בבית עם אשתי. ואיך שנכנסתי לעיני כל הכיתה, הוא עשה לי ככה. האמא התחילה לבכות. אז הוא אומר לאמא, למה את בוכה? היא אומרת, כי אתמול קנו לו שעון לבר מצווה והוא רצה להראות לך, הוא אומר, אני מת להראות למורה שלי. מי שצריך לדון כף זכות זה אתה, לא הוא. מי שחצוף זה אתה, לא הוא. ואנחנו תמיד רואים את מה שנראה לנו שראינו, אנחנו אין לנו כף זכות אחד על השני. אנחנו תמיד חיים בחשדות לגבי אחרים, למה? כי אנחנו לא כשרים. החושד בקשרים, אומרת התורה, הוא לוקה בגופו. אם אתה חושד במי שעומד מולך, זה כי אתה לקוי במה שאתה חשבת עליו.